סימן שין למד א', סעיף זין. בסעיף שלנו בסעיף זין, השולחן ערוך ממשיך לעסוק בעניין של מכשירי מילה שאפשר לעשותן מערב שבת, אינם דוחים את השבת. ולכן, אסור לאדם לטחון בשבת תרופה לצורך המילה. בזמנם היה רגילות להניח כמון על גבי המילה כדי לרפות את המילה. כאשר לא תחנו את הכמון מערב שבת, אסור בשבת לטחון את הכמון לצורך ריפוי התינוק. נו, אז מה הוא יעשה? איך אפשר למול את התינוק בלי שיש תרופה? התשובה היא לטחון את הכמון בשיניו, בשינוי. כאשר הוא טוחן את הכמון בשינוי, הדין הוא שמותר. מה עושים באופן שאי אפשר לטחון את הכמון בשיניו? הוא לא טחן את הכמון מערב שבת. לטחון בשבת בשיניים הוא לא יכול, מה הוא יעשה? איך הוא ימול? התשובה היא הוא לא ימול. הוא ימתין ליום ראשון. והתחדש כאן חידוש. שלא נאמר נמול את התינוק, והתינוק יגיע למצב של פיקוח נפש עקב המילה, ואחר כך מדין פיקוח נפש יהיה אפשר לטחון את הכמון כדרכו. קומה שמלון לא. לא תחנת את הכמון מערב שבת, אל תמול. תדחה את הברית מילה ליום ראשון, כי מוטב לדחות את הברית מילה מאשר להביא את התינוק למצב של חילול שבת. זה מה שכתוב בסעיף שלנו, נקרא בפנים. אומר השולחן ערוך, לא היה לו כמון שחוק בערב שבת, לא ישחקנו, כי מכשירי מילה שאפשר לעשותן מערב שבת אינם דוחים את השבת. נו, אז מה הוא יעשה? איך הוא ימול אם אין לו כמון? ממשיך השולחן ערוך, אלא לועס בשיניו. ללעוס, לטחון את הכמון בשינוי, לטחון את הכמון בשיניים, הדין הוא שמותר לצורך הברית מילה. מה קורה אם אי אפשר לטחון בשיניים? הוא לא יכול. בוא נראה את המשנה ברורה. וכן, אומר המשנה ברורה, לא יאמר אמול אותו. שמואל לא יאמר אני אמול את התינוק, ולכשיצטרך אחר כך לסממנים משום סכנה, אשחוק דו פיקוח נפש דוחה את השבת. דכיוון שעכשיו יודע שאי אפשר לו בלא סממונים אחר המילה, מוטב תידחה המילה ולא יביא עצמו לידי חילול שבת, כיוון שהיה אפשר להכין מאתמול. דהיינו, אסור לאדם להכניס את התינוק למצב של סכנה, ואז יהיה מותר לטחון לו את הסממונים משום פיקוח נפש, אלא מוטב המילה תידחה ליום ראשון, והוא לא יכניס את התינוק למצב שבו הוא יצטרך לחלל את השבת. כמובן, ממשיך המשנה ברורה ואומר, אדם שלא ידע שאין לו כמון, המוהל לא ידע שאין לו כמון, המוהל חשב שיש לו כמון, והוא מל את התינוק. אחרי שהוא מל את התינוק, הוא פתאום רואה, אין לי כמון. אז ודאי שמותר לטחון בשבת כדרכוי, אם אי אפשר בשינוי, לצורך רפואת התינוק, כי עכשיו זה מצב של פיקוח נפש. פיקוח נפש דוחה את השבת. אבל לכתחילה אסור לאדם להכניס את התינוק למצב סכנה, בשביל שיהיה לו אחר כך מותר לטחון בשבת לצורך פיקוח נפש. נמשיך להלכה נוספת שלא קשורה להלכה הקודמת. אומר השולחן ערוך, אם לא עירב מאתמול יין ושמן, ליתן עליה, לא יערבם היום, אלא ייתן כל אחד לבדו. יש איסור. יש איסור לערב יין ושמן יחד בקערה. התפארת ישראל על המשנה בשבס קוף למד ג' עמוד א', כך מובא בשם התפארת ישראל, שהוא אומר שהאיסור זה מפני שזה נראה כמו שהוא מכין את היין והשמן לבישול. אז לכן יש איסור מיוחד של חז"ל שאסור לערב בקערה יין ושמן יחד. ולמה? כי זה נראה כמו שהוא מכין אותם לצורך בישול. מה עושה אדם שצריך יין ושמן לצורך רפואה? יניח על המכה, יניח על הברית מילה את היין לבד ואת השמן לבד. אבל לא יערב אותם יחד בקערה, כי עירוב יחד בקערה יש בזה מחזיק כבישול. מחזיק כמו שהוא מכין את זה לבישול וזה אסור.
אז יניח על המכה של הברית מילה את היין לבד ואת השמן לבד. המשנה ברור מביא כאן אפשרות נוספת שהפשט הוא שהוא יניח בקערה את היין והשמן, לא יערב אותם, ויקח מכל אחד ואחד וייתן על המכה של הברית מילה, אבל לא יערב אותם יחד. אני אקרא את המשנה ברור סעיף קטן חבוב, אסור לערבם בקערה, אלא נותנים זה בפני עצמו, את היין בפני עצמו, את השמן בפני עצמו על המכה, ועוד יש לפרש, דתרוויו בקערה, גם היין והשמן ניתנים בקערה, אלא שהוא לוקח מכל אחד ואחד ומניח על המכה. נמשיך לסעיף הבא, סעיף ח', אומר השולחן ערוך, אין עושים לה חלוק. לא עושים למכה של הברית מילה חלוק. המשנה ברורה מסביר שהחלוק הזה תפקידו היה לעטוף את הגיד, כדי למנוע שהאור לא יחזור חזרה ויחסה את הגיד. אסור לעשות את החלוק הזה בשבת, מובא בשם המאירי על המשנה שם בשבת סקוף למד ג' שזה משום תיקון, תיקון כלי. יש כאן איסור של תיקון כלי, הוא יוצר חלוק, הוא עושה בשבת חלוק, הדין הוא שאסור. נו, אז מה הוא יעשה? איך הוא יחסה את ראש הגיד כדי שהעורלה לא תחזור ותחסה את הגיד? ממשיך השולחן ערוך ואומר, אלא כורך עליה סמרטוט. כורך על הגיד סמרטוט, בסמרטוט זה לא נראה כמו תיקון כלי, זה סתם איזשהו סמרטוט. לעשות חלוק זה בעיה, אבל לא להניח ולקרוך שם איזשהו סמרטוט. ואם אין לו בחצר שהוא נמצא אין לו סמרטוט, הוא צריך להביא את הסמרטוט מחצר אחרת בשבת, מותר או אסור? אומר השולחן ערוך, כורך על אצבעו דרך מלבוש, לשנות מדרך הוצאה בחול, הוא מביא דרך חצר אחרת, אפילו לא נשתתפו יחד. כאשר אצלו בחצר אין סמרטוט, והוא צריך את הסמרטוט לקרוך על הברית מילה, הוא יכול להביא סמרטוט מחצר אחרת, לא כדרך הוא יצועה, אלא יקרוך על אצבעו, וכך הוא יביא. המשנה ברורה מוסיף כאן שהיתר הזה הוא רק כאשר הסמרטוט בחצר אחרת. אבל כאשר הסמרטוט ברשותו רבים, ברשותו רבים אסור להביא את הסמרטוט בצורה הזאת. כי זה לא לגמרי דרך מלבוש. כאשר הוא כורך את הסמרטוט על היד, זה לא לגמרי דרך מלבוש. אז לכן מחצר יתירו, אבל לא מרשותו רבים, מרשותו רבים אסור. לגבי קרמליס מה הדין? זה כמו חצר שאינה מעורבת שמותר דרך מלבוש כזה את הסמרטוט, או שזה כמו רשות סורמים שאסור באופן כזה. זה לא נחשב לדרך מלבוש ואסור. המשנה ברורה מביא, ודרך קרמליס מצדד אל יאורה בלהתיר. נעבור לסעיף הבא, סעיף ט'. בסעיף ט' עוסק השולחן ערוך בעניין רחיצת התינוק בחמין. בזמן הגמורה, רחיצת התינוק בחמין הייתה מוגדרת כפיקוח נפש. בזמננו נשתנו התוואים. התינוק לא זקוק לו כל כך רחיצה בחמין, אז לכן אין נושא, אסור לרחוץ את התינוק בחמין, אלא כפי הדרך שמותר לרחוץ כל אדם. כך שיטת השולחן ערוך נקרא בפנים. אומר השולחן ערוך, בזמן חכמי הגמרא, אם לא היו רוחצים את הוולד לפני המילה ולאחר המילה, וביום שלישי למילה במים חמים, היה התינוק מסוכן. לפיכך נזקקו לכתוב בגמרא משפטו כשחל להיות בשבת. כיוון שהתינוק הנימול היה מסוכן אצל חמין, לכן יש סוגיה מה עושים כאשר אין חמין. האם מותר לחלל שבת, אסור לחלל שבת, לצורך רחיצת התינוק במים החמים? אבל אוידנה לא נהגו ברחיצה כלל. אוידנה מסביר רבי שבו נשתנו התוואים. גם אם לא תרחוץ את התינוק במים חמים, הוא לא יבוא לידי סכנה. אם הוא לא יבוא לידי סכנה, אז ודאי שאוידנה רחיצת התינוק הנימול במים חמים בשבת, דינו כמו כל אדם. אם אתה לא מתיר לכל אדם, גם לתינוק אל תתיר. אם אתה מתיר לכל אדם, גם לתינוק תתיר. באותם אופנים שאתה מתיר לאדם גדול, אתה גם מתיר לתינוק. באותם אופנים שאתה לא מתיר לאדם גדול, גם לתינוק אתה לא מתיר. כך שיטת השולחן ערוך. הרמו לא. ובמדינות אלו נוהגים לרוחצו לפני המילה. המשנה ברורה מסביר נקרא בפנים, כלומר, דבמקומותינו, אף כי אין הוולד מסוכן כל כך כמו בימיהם, נשתנו התוואים. באמת היום התינוק לא מסוכן אצל חמים כמו שהיה בזמן הגמרא. זה לא פיקוח נפש, אבל על כל פונים צורך גדול יש בדבר. לפיכך, על רחיצה שקודם המילה,
איניחו על דינה דגמור שמותר לרוחצו בחמין שהוחמו מאתמול. אבל לאחר המילה, אין כפי דיים ימתינו עד מוצאי שבת. נכון, רחיצת התינוק במים חמים לא מוגדרת כפיקוח נפש. אבל יש בזה צורך גדול. אז לפני המילה מותר לרחוץ את התינוק במים חמים שהוחמו מערב שבת. אחרי המילה, מה זה נורא אם הוא יחכה עד מוצאי שבת? תחכה עד מוצאי שבת. אז אחרי המילה אסור לרחוץ את התינוק במים חמים. ממשיך הרמו ואומר, וכן, אם היה יום ג' למילתו בשבת, ורואים שיש צורך לרוחצו, מכינים חמין מבעוד יום. המשתבור מוסיף שמשמע שלחמם בשבת אסור. אבל אם הרופא אומר שזה פיקוח נפש, מותר לחמם מים חמים גם בשבת. ורוחצים אותו בשבת. וכל זה מן הסתם. אבל אם רואים שיש לחוש לסכנה, אם לא ירחצו אותו אחר המילה, בוודאי מותר לרוחצו ולחלל עליו שבת. מדידה והשאר חוילה שיש בו יסקונה. כאשר רואים שהתינוק מסוכן אצל מים חמים, ודאי שמותר לחלל שבת ולאחם לו מים חמים. כאשר לא רואים משהו מיוחד אצל התינוק, לרחוץ אותו במים חמים שהוחמו מערב שבת מותר. כי יש לתינוק בזה צורך גדול. אחרי המילה אסור לרחוץ אותו במים חמים, כי אתה יכול להמתין למוצאי שבת. ככה מנהג אומר הרמו במקומותינו. אבל לפי השולחן ערוך או עידנה היום, התינוק לא מסוכן אצל מים חמים, ודין התינוק כדין כל אדם. אם לא מתירים לכל אדם לרחוץ בחמים, אז גם לתינוק הנימול, גם לא מתירים לרחוץ במים חמים לפני המילה ולאחר המילה.